שבת שלום לכם, השעה 1:11, הנה מהדורת חדשות קצרה. חיל האוויר תקף היום מצבור תחמושת של ארגון הפתח מצפון לצידון, סמוך לנהר האוואלי. כל מטוסינו שבו בשלום. כתבנו לענייני צבא, משה שלונסקי, מוסר כי מדובר במבנה אשר שוכן בתוך פרדס, ובעקבות ההפצצה התפוצצה התחמושת אשר הייתה בו. תחנות השידור בבירות דיווחו הערב כי 5 מחבלים נהרגו ו-15 נפצעו בתקיפת מטוסי חיל האוויר שלנו היום. 14 צנחנים אשר הואשמו בהתפרעות ובגרימת נזק במחנה הפליטים קלנדיה נידונו לשבועיים מאסר. החיילים הגיבו כך לאחר שאבנים אשר הושלכו על האוטובוס שבו נסעו פצעו חייל ונפצעו שמשות באוטובוס. מפקדם, קצין בדרגת סגן משנה, נידון לשבועיים מאסר והודח מתפקידו. מפקד הפלוגה ננזף. חבר הכנסת עוזי לנדאו מן הליכוד טען היום כי עשו את הצנחנים שעיר לעזאזל כדי לחסות על אוזלת היד של מערכת הביטחון. לפיכך הוא דורש שיש לשחרר את הצנחנים ואת מפקדם מן המחבוש. משקיף אשף באום לביב טרזי הצהיר בתוניס כי נכון לשעה 7 הערב עדיין לא הגיע לקונסוליה האמריקנית בתוניס אשרת הכניסה לארצות הברית עבור יאסר ערפאת ומלוויו. כשבנו מיכאל גורדוס המוסר ידיעה זו מזכיר כי טרזי הגיש הבוקר את הבקשה לאשרה לקונסוליה האמריקנית בתוניס וטוען כי עוד היום הוא אמור לקבל תשובה רשמית מוושינגטון. כתבנו לענייני ערבים מוסר כי אין אישור לידיעה שהופיע באחד מעלוני החדשות בבירות, ולפיה הורה ערפאת לאנשיו לחדול מניסיונות לתקוף את ישראל מתוך תחומה של לבנון. בעקבות כתבתו של עמוס קרמלי ששודרה הערב ביומן, קורא חבר הכנסת מיכה גולדמן, ראש מועצת כפר תבור, לראש הממשלה יצחק שמיר ולשר האוצר משה ניסים, להעלות בישיבת הממשלה את המשבר התעסוקתי החמור בגליל, ומבקש מהם להחזיר את התמריצים למשקיעים, כדי שניתן יהיה ליצור מקומות עבודה חלופיים על ידי הקמת מפעלים חדשים בגליל. כל העובדים אשר התבצרו במפעל ליגת בקריית גת הסכימו היום לעזוב את המקום ולבלות את השבת בבתיהם. פועלי ליגת שעובדים שביתת שבט מתמשכת במחאה על סגירת המפעל וחילוקי דעות עם ההנהלה בדבר תנאי הפרישה. בצאת השבת התחדשו המגעים למציאת פתרון. ולסיום, תחזית מזג האוויר, עננים בגובריו ובינוני יחסו חלקית את פני השמיים הלילה ומחר. הטמפרטורות יהיו גבוהות מן הרגיל בעונה. ביום ראשון צפויה ירידה בטמפרטורות ויתכן גשם בצפון הארץ. זהו סוף החדשות וכאן גם מסתיימים שידורינו ללילה זה. על כולכם, שבת שלום ולילה טוב מירושלים.